שלום לכם, שמי שירן אנטבי. בשנת 1942 נדבקתי בחיידק התופים, ומאז אני חולה קשה. כל הלילות, כל הימים, כל מה שמעניין אותי זה לבנות מערכות מורכבות של תופים, ובכלל שגעת כלי המוזיקה שתוקפת בזמן האחרון, וכל מה שמעניין אותי זה לייצר כלים מוזיקליים מרתקים. והוא עוזרתם. זה יכול לקרות גם לכם. שימו לב, היזהרו. ולכן חברים, ביום ההתרמה השנתי לחולי המוזיקה, אנא, אל תשאירו את הדלת סגורה. תרמו לנו ברוחב לב ועזרו לאנשים כמוני לצאת מהמצב הקשה הזה. עשו את הברכה.